ברוכים הבאים לבלוג מצע 2021, הפעם הראשונה שאני עושה את זה, אז בוא נתחיל! היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אומייגאד, אני מתרגשת, אני לחוצה גם, אבל יהיה טוב. אז בוא נתחיל באתגר שלנו. פשוט זה ממש מרגש אותי, כי אתם יודעים, זה ממש כמו ולוגמס, שזה מאתגר לעלות כל יום ולוג במשך חופשת פסח. אז אני מתחילה את הוולוג מצא ב-18 במרץ, כדי שב-19 במרץ, שזה יוצא יום שישי, ואתם בדיוק יוצאים לחופשה, מי שלומד בבית ספר, כדי שיעלה לכם בעצם ולוג. הוולוג האחרון יעלה בה, רביעי לרביעי. אני מרגישה אווירת ולוגמס באוויר. לא יודעת למה, אולי כי זה ליטרלי אותו דבר. רק שזה לא יוצא חודש הפעם. אז למי שלא ראה את הוולוג הקודם שהעליתי, שהודעתי לכם בעצם שהולך להיות ולוג מצא, זה ליטרלי כמו ולוגמס, פשוט ישראלי. קשור לפסח ומשהו שהוא רק שלנו, אלא אם כן עוד מישהו ירצה לעשות את זה, ממש לא אכפת לי. בעיקרון השאיפה שלי זה שכל יום יעלה ולוג בשעה 13:00 בצהריים, אבל בימים של שבתות וחג, אז יעלה במוצאי השבת ובמוצאי החג. הולך להיות מעניין, תכננתי הרבה דברים, וגם להיות אצל המשפחה שלי, אז יהיה כיף ואני ממש מחכה לזה. אז אני ממש עוד שנייה הולכת לצאת ליום הולדת, אחרי שנה שלא עשיתי יומי הולדת. לא חושבת בכלל שהייתי ביומי הולדת, אני, וואו. נראה לי זה מובן למה לא עשיתי שנה יומי הולדת, בגלל כל הקורונה והסגרים, ואתם יודעים, זה היה בעייתי, בגלל זה גם כל הזמן שהזמינו אותי, אז אמרתי שאני לא עושה ימי הולדת בכל השנה הזאת. וזהו, ועכשיו שכבר התחסנתי את החיסון השני, והכל נרגע קצת, החזירו כבר קניונים ומסעדות, אז אני מרגישה קצת יותר בטוחה לחזור לזה, ואני חייבת להגיד שאני מתגעגעת לזה בטירוף, גם לפגוש אתכם, וגם בכללי יום הולדת זה כיף. כמובן שנעשה את זה לפי ההנחיות. אימאלה, מלא זמן שלא עשיתי את זה. יואו, זה ממש לחזור ל-2019. גיליתי שגם מותר עכשיו לעשות חתונות. האם הכל חוזר לקדמותו? וואי, וגם שמעתי שחוזרים ללמוד בבית ספר ולא בזום? זה נכון? כמובן שהכל שוב לפי ההנחיות, גם החתונות, גם הבית ספר, גם הימי הולדת. כי הקורונה שעדיין קיימת. אני כאילו לא מבינה למה אני שמה אודם, כי אני במלא הולכת להיות עם מסכה. לא נורא, מקסימום אני אלכלך את המסכה כמו תמיד. אז זה מה שאני הולכת ללבוש ליום הולדת. אני עכשיו יוצאת לדרך. וואי, תקשיבו, שעם המזג אוויר הזה, מרוב שחם בחוץ, למרות שאנחנו עדיין בחורף בערך, בקרוב מחליפים לשעון קיץ. בקיצור, אני לא יודעת אם ללבוש בגדים קיציים או חופיים. אני עדיין לובשת ארוך. מה איתכם, לובשים עכשיו קצר או ארוך? מה אתם אומרים? אני אלכלך את המסכה עם האודם? בואו נבדוק. בלה בלה בלו, בלה בלה בלה, בואו נראה אם מתלכלך. כן, טוב, למה אני מצפה? זה אודם. ליקוויד ליפסטיק נגיד, לא היה משאיר סימן. זה רק אני, הפאוץ' והחום של ישראל, וואו! אופה! ביי ביי. איזה חום! עשיתי טעות. הייתי צריכה לבוא בקצר, אני מתה. אגב, שכחתי לספר לכם שילדת היום הולדת אמי, אז אין לה מושג שאני הולכת להגיע, זאת הולכת להיות הפתעה לגמרי. אז כן, אני הולכת להפתיע אותה, ואני תמיד אוהבת כשהורים רוצים להפתיע את הילדים שלהם, זה ממש כיף. ואמא שלה אמרה לה שאני לא אוכל להגיע, כי היא ממש רצתה שאני אגיע ליום הולדת, אז היא כאילו כזה עובדת עליה, ואז בסוף היא תגלה שאני כן יכולה להגיע, אז זה יהיה מצחיק. מעניין איך היא תגיב. תשע? נכון? אומייגאד, אמי כבר גדולה. מתרגשת? רגע, את ידעת שאני הולכת להגיע? לא? עכשיו ראית אותי סתם כזה? מה חשבת? כאילו, אמרת, רגע, היא הולכת להגיע ליום הולדת שלי? את יודעת שאני באה ליום הולדת שלך? לא, כן. לא הבנת את זה? חשבת שסתם ראית אותי ברחוב? לא, אז אני באה ליום הולדת שלך. יאה!
חמודה. היא ממש חשבה שכאילו היא ראתה אותי. אני רואה, הנה מיכל. אני רואה, תראה מי זאת, היא מוכרת לי. יואו. מה העניינים? את מתרגשת? מה הסרטון שאת הכי אוהבת שצילמתי? הכל, איזה מתוקה. רוצה להגיד משהו לבלוג? תרשמו לערוץ כי נעל אלי. יואו. יואו, איזה מאמי קטנצ'יק. יואו, הלשון שלו בחוץ, אני מתה. אומייגאד, איזה חמוד. לא, תקשיבי, זה האיקוני שהיא הלשון שלו ככה. זהו, הוא לא אוהב אותי. למה שוקו? אני אוהבת שוקו, למה אתה לא אוהב אותי? אז עכשיו אמי, תראה לי את החדר שלה. וואו, מי עיצב את החדר? אמא, אני ואבא. יו, מהמם, איך אני אוהבת שהכל לבן. רגע, אז את רוצה להגיד לי שאת עולה כאן במדרגות ואין לך פחד גבהים לעלות למיטה? אומייגאד, וזה המשרד שלך? אני עדיין לא הצבתי את המשרד שלי. הנה החבילה עוברת שהם הכינה של מיניון, איך אני אוהבת מיניון. תראו איזה יפה עשו פה, והעוגה, וואי, העוגה ממש ממש יפה. יואו, ממש השקעתם. אח של אמי מתופף על התופים והוא ממש טוב בזה. תראו איזה חדר מטורף יש לו, מלא גיטרות. וואו, מוכשר. מחיאות כפיים! לא. זהו, כבר לא כועס עליי. אתה אוהב אותי? איפה הלשון? זהו? הכנסת אותה? שוקו, מה אתה אוהב לשתות? שוקו? זהו, עכשיו הוא אדיש. ביי. סיימתי את היום הולדת, היה כיף ברמות. כמה שזה היה לי כיף לחזור לזה, וואו, זה היה לי ממש חסר. אז עכשיו אני חוזרת הביתה. חזרתי הביתה, כמו שאתם רואים, בחושך, נסיעה ארוכה. וואי, אני חייבת להגיד לכם שהיום ביום הולדת, זה פשוט הזכיר לי כמה שאני אוהבת ילדים, כאילו, תמיד אהבתי ילדים. גם כשהייתי בתיכון, אז עבדתי בגנים ובפעוטונים, וממש הרגשתי כמו אחות גדולה בשבילם. שלא תחשבו אבל שאני רוצה עכשיו ילדים, אני עדיין לא מוכנה, אבל אני יודעת שכשיהיה לי, אז אני פשוט אהיה מטורפת להם על הצורה אני. כל פעם שאני רואה תינוקות, אני כזה, יואו, איזה חמודים, בא לי לאכול אותם. הלוואי, ואחת החברות שלי תלד עכשיו ילד ותבקש ממני לעשות עליו בייביסיטר, בכיף. יואו, איך אני מתגעגעת לתקופה שהחיות שלי היו תינוקות, היא מלא, כאלה מתוקות. כאילו, אני בעצמי הייתי קטנה, הייתי בת איזה 6, והן היו רק בייביז שבדיוק נולדו. אני שמחה שנולדתי בכורה, כי זכיתי בכל המתיקות הזאת. מצד שני, להיות אחות בכורה זה גם מלא אחריות. בהזדמנות זאת אני אגיד תודה רבה לאמא שהביאני הלום ולאבא, כי בלי אבא. מה היה יוצא, מיכאל? וואו, תחשבו על זה שנייה. אם ההורים שלכם לא היו נפגשים והם היו מתחתנים עם אנשים אחרים, האם אתם הייתם נולדים? האם הייתי באה לעולם? או שאולי הייתי באה לעולם למישהו אחר? תחשבו שכאילו אני שילוב של ההורים שלי, מן הסתם, כאילו, זה בא ביחד. מסקרן אותי לדעת אם הם לא היו נפגשים מעולם? אני די בטוחה שלא הייתי באה. אני מתחילה לדבר שטויות, מצטערת. לא פרסומת או משהו כזה, אבל מלא אנשים אמרו לי להכניס את הבמבה נוגת למקפיא. אמרו לי פשוט שזה הרבה יותר טעים ככה. זה נראה ממש יבש. מרוב שזה קפוא. אוקיי, אוקיי, הבנתי, לגמרי, תכניסו את זה למקפיא. הבמבה עצמה מרגישה אותו דבר, אבל המילוי ממש מרגיש כמו גלידת שוקולד, כי זה ממש קפה. וואו, למה לא ניסיתי ככה כל השנים האלה? יש לי חשק לאכול שטויות. וואלה, הזמנתי את זה אתמול ושכחתי את זה במקפיא, את הגלידת פיצוץ בטעם אוריו, אני ממש אוהבת. גן עדן בפה. כן, החלום שלי זה לעשות קמפיין עם מקדונלדס. הם לא יעבדו איתי כי אני מפרסמת אותם חינם כל הזמן. באמת, אני קונה מהם יותר מדי, אני יודעת שאני צריכה להפסיק. טוב, די, אני אפסיק לאכול שטויות. אני צריכה לאכול אוכל רציני. מלפפון וגבינה לבנה. זה השילוב האידיאלי, אין, כולם מכירים את זה. למרוח. מי זה? שליח. קיסה, מה אתה מחרטט? תראו מי חזר!
בדיוק מערכתי קרמים בלעדיך. אני וניקיטה לאחרונה כל הזמן מורחים בבוקר ובלילה קרמים, אז שגרת הטיפוח שלנו היא ביחד מעכשיו, אנחנו קיצ'ים, זהו חברים. סתם. ניקיטה ביוטרית. יאללה, מה זה? תסביר לנו, תראה למצלמה. זה קרם עיניים. כל הכבוד, בדיוק ככה. או. וואו, ניקיטה, אתה כזה מוכשר. תודה. אמא שלי תמיד אמרה ככה. ועם האצבעות האלה? בדיוק, יפה, עם האצבעות העדינות. כדי לא להיפצע. קרם לילה לחוטי, טוב, בסדר, אנחנו לא... זה לא באמת ביוטי גורו, סתם צחקתי איתך. מצחיק אותי איך שאתה מורה. למה? אתה עושה פרצופים. ככה. כן, שיהיה נוח. אין, אני אומרת לכם, בסוף הוא יפתח ערוץ ביוטי, יעשה לכם, זה המוצר טיפוח האהוב עליי, וזה האודם האהוב עליי. עד גבול מסוים, אודם לא יפה לי. רק שתדעו שלפני שניקיטה הכיר אותי, הוא בכלל לא עשה כלום לפנים. זאת אומרת, הוא לא השתמש במוצרי טיפוח, הוא לא ידע מה זה בכלל אומר. סרום, לא ידעתי מה זה סרום. אתה מרגיש שהאור פנים שלך הרבה יותר טוב אחרי שהכרת אותי? כן, במיוחד בתקופה האחרונה. פעם כשהייתי אומרת לו, בוא תשתמש בסבון פנים, הוא היה מסתכל עליי כזה במבט כזה, היום הוא כזה, סבון פנים! תכלס. התאהבת, במיוחד בקרמים, שמתי לב, אתה כזה... קרמים כן. או, כן, אוי, איך אני אוהב. פעם זה היה כזה, לא, מה את שמה עליי? לא, לא. ניקיטה הדליק לנו את האח. עכשיו אני מרגישה ממש חמים ונעים, וואו, איזה כיף. בוא נעבור לפינת הדבר הטוב, הדר בחר. הדבר הטוב שקרה לי זה שהיה לי יום הולדת ביום שלישי, מזל טוב, מזל איזה טוב. כיף. וזה מצחיק, כי בדיוק היום הייתי ביום הולדת, אז כאילו. לכל מי שיש יום הולדת בקרוב, או... מזל טוב, מכל הלב. או שאם יהיה לכם, כן, מזל טוב לכולם. לכולם מזל טוב. שתזכו למצוות, שתזכו לחיים ארוכים, אמן. ואם אתם אוהבים את הוולוגים שלי, אתם מוזמנים. להירשם לערוץ? תחזיק. לי כוח, כואבת לי היד. להפעיל פעמון. לעשות לייק לסרטון הזה אם אהבתם אותו, ואם אתם חושבים שגם חברים שלכם יאהבו, אז תשלחו להם גם כן. תרשמו להם כזה... היי אחי, תשמע, ראית את זה? זה היה אחלה ולוג. ואז הם כזה, מה אתה רוצה ממני? אני לא אוהבת מיכל הזאת, היא חופרת. לא, נורא. אני באמת חופרת, מה לעשות? ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו קפוצ'ון אדום. שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.